שבוע אופנה TLV, כאן מה נראה לך? מטעם ראש אחד, זה בסדר, לא נורא, כולם נתקעים בי וזה סבבה. אני רוצה לשאול אותך פשוט מאיפה קנית את העקבים המהממות האלה? מזרה. לא, אני את שלי קניתי בשוק הקרמל, רציף 3, תחנה 2, פה נמשיך. זה ידוע שלכל פשניסטה יש את הבקסטייג שלה, אז אני ממש עכשיו נכנסת למאחורי הקלעים. כאילו... גם מצלמים אותך וגם את גונבת, יופי, לא תגיעי רחוק אחלה להתראות. בואו נמשיך. אני אשרוף אותך בתעשייה. טוב, אז כמו שאתם רואים, פה מאחוריי זה סמלות, לי יש יותר יפות. סליחה? סליחה? היי, איך קוראים לך? לא זוכר, שתיתי יותר מדי. מכירה את זה, סתם לא, אני בת 17. אוקיי. אל תיגע בי, יש לי חבר. אוקיי, אוקיי. יש תצוגה, וזה. נתראה שם? ביי, איש, כאילו. ביי. מי זה? לא יודע, הייתי אמרה לי צלם איתו, אני לא יודע מי זה. מי זאת? טוב, אז אסתי גינסבורג פה והיא מתה לסלפי איתי. בואו ניכנס. תראי לנו קצת, מה את לובשת? אני לובשת ג'קט שלי. חצאית שלי, עגילים וינטג', משקפיים מבני ברק, תיק שלה. ומי נראית יותר טוב לדעתך, אני או את? אני או את? ברור שאני. אני או את? אני. תערוך את זה אחר כך. טוב, אז אנחנו נמצאים כאן עם השתמשים לך כאן. מה? רק אל תיגע בי, יש לי חבר. סליחה. איך קוראים לך? מני, מה נראה לך? מה נראה לך? שלום, מה נראה לך? כן, שזה... אל תיגע... שומרת נגיעה? איפה החבר? שלא ירביץ לי. כדאי לך להיזהר ולהירגע ומהר. אז אם אני כדאי להיזהר, אז אני לא מעוניין לדבר איתך. בגלל שאני האיידול שאני, ברור ששמו אותי בשורה הראשונה.